שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי בשבוע שבין ה-28 ל-5 במאי, 28 באפריל ל-5 במאי 2018. מה יש לנו בשמיים השבוע? אז ככה, קודם כל יש לנו ממש בימים האלה, ממש בשבוע, התחלת השבוע, עד השלישי במאי, יש לנו גם צמידות של חירון וג'ונו. נושאים של זוגיות, נושאים של מערכות יחסים ארוכות טווח, נושאים של בית ומשפחה יכולים להיות טיפה רגישים. זה גם זמן מצוין לרפות את הנושאים האלה במידה והם לוקים בחסר, במידה ויש איזושהי בעייתיות. זמן מצוין לריפוי וזמן לשים את הרגישות שמה, לתת לה את הכבוד שלה ולהתייחס אליה. סרס, אלת הטבע, או לא היא גאיה, אלוהי דמטר בפנתיאון היווני, נמצאת על ראש הדרקון באריה עד השלישי במאי. שוב פעם, זמן שחשוב שאנחנו ניתן מעצמנו לעולם, שאנחנו נעניק ללא בקשת תמורה, זמן שבו אנחנו צריכים לחשוב על הטבע, לחשוב על העולם, זמן שבו אנחנו גם צריכים לשים לב לא להעניק יותר מדי ולהישאר מרוקנים. כלומר, זה זמן שחשוב שאנחנו נבין את התחלופה האנרגטית שקורית בינינו לבין הסביבה ונדייק אותה. הירח יהיה במאזניים והוא יעמוד במרובע למרס ופלוטו בלילה, ולכן בלילה של יום שבת, ה-28 לחודש, לשים לב לאגרסיות שלנו ולעצבים שלנו ולא להיכנס לוויכוחים מיותרים. ב-29 יום שבת, סליחה, יום ראשון, הירח יעמוד בבוקר אל מול אורנוס, זמן שאנחנו יכולים להרגיש כאילו יש לנו פחות זמן, אנחנו יותר ממהרים, רוצים יותר, פחות סבלנות, יותר רוצים להתקדם קדימה. זמן שאנחנו צריכים להיזהר במיוחד בכבישים ולהבין שהחיפזון הוא מהשטן. יש פה בוקר די עצבני, אני מבקש מכולם להרגיע יום ראשון בבוקר. המשך היום הוא מאוד נחמד, יש לנו גם את השמש במשולש לשבתאי. זה שהשמש במשולש לשבתאי במדויק באותו יום, ובכלל לאורך כל הימים האלה, זה עושה את זה שבוע שהוא טוב לקחת דברים קדימה בצורה אסטרטגית, לקדם דברים שיחזירו את ההשקעה בהם לאורך זמן. זמן מצוין לעבודה, זמן מצוין לקריירה. מרקורי יהיה בריחוק הגבוה המקסימלי שלו מהשמש בצורה מערבית. זה אומר שאפשר לראות אותו מצוין אם אתם קמים מוקדם ואתם מסתכלים למזרח לפני הזריחה, או הולכים לישון מאוחר, אפשר לראות אותו נוצץ ויפהפה. 30 לחודש, שיא האנרגיה של החודש, 28-29, אנחנו נרגיש את הבילדאפ הזה. זה אחד מאותם וויקנדים שאתם תרגישו שיש הרבה מיצים לשחות. השלושים, שיא אנרגטי של החודש, שיא גם רגשי, ירח באקרב מלא. הירח הזה היה נקרא פעם הירח הוורוד על ידי השבטים האמריקאים, או הירח של הדשא הצומח, או הירח של הביצה. כולם מסמנים בעצם את התחדשות הטבע, את הפריחה, את הלידה המחודשת של החיים. היו שבטים שהיו קוראים לו ירח הדגים, בגלל שהדגים היו בעצם עולים בנהרות להשריץ בזמן הזה של השנה. מה זה אומר ירח מלא בעקרב? זה קודם כל זמן שיש בו המון המון רגש, רגש אינטנסיבי. זה לא זמן שהרגש שלנו על מי מנוחות, זה זמן שאנחנו צריכים להסתכל עמוק לתוכנו, מבט חודר, גם אם הוא לא נוח, להבין מה צריך לשנות. והזמן הזה הוא זמן טרנספורמציה אישית, סובייקטיבית, בכל התפיסה הסובייקטיבית שלנו לגבי החיים, כל איך שאנחנו יוצאים החוצה אל החיים. זמן מצוין לשינוי ולהתמרה רגשית, לעלות טיפה יותר גבוה. שלום ג'ורג'יה, את יודעת שאנשים שאלו איפה את ולא הבינו איפה את בסרטונים? כן. את רוצה לבוא להגיד שלום? ביי. ביי, כן, שלום. כן, את רוצה? בואי, תשבי פה קצת רגע אנשים יוכלו להגיד לך שלום. אז זאתי ג'ורג'יה. ג'ורג'יה, את רוצה להגיד משהו על השבוע האסטרולוגי הזה? כן.
שותקת, נעלם דום. אין לך מה להגיד. את אוהבת ירח ורוד. את יודעת שלניק דרייק יש אלבום נורא יפה שקוראים לו פינק מון? את יודעת, וגם אבא לובש חולצה ורודה היום. נכון. נכון. תרזית נראה לי. טוב, אז מי צריך אסטרולוגיה? אני פשוט אמשיך וילטף פה את ג'ורג'יה. נכון. אוי אוי אוי. ג'ורג'יה, אני חייב להמשיך, I'm sorry, אבל את יכולה להישאר פה איתי? אז בוא נמשיך. הירח, דרך אגב, ב-30 לחודש יהיה צמוד ליופיטר בלילה. אז אם דיברנו על טרנספורמציה ודיברנו על שינויים ודיברנו על שיאים רגשיים, הלילה הולך להיות מאוד כזה. הוא גם יכול להיות זמן מצוין ליהנות בו ולהרחיב את האופקים. זמן לקחת דברים ולשחות להם את המיץ, כמו שאמרנו. או להיות... ללכת עד הסוף. רק אני מבקש שגם בהליכה עד הסוף הזאת תשימו לעצמכם קצת שכל ולא תעבדו אותו לחלוטין. זה גם זמן מצוין לחוויות אינטימיות, סימביוטיות, סקסואליות או רוחניות. הראשון למאי, יום שלישי, חג שמח לכל הפועלים. הירח יהיה בקשת, הוא יעמוד במשושה למרס ופלוטו בבוקר. בוקר מלא אנרגיות, בוקר נהדר לעשות בו פעילויות, לסדר בו דברים, להריץ דברים קדימה. זמן מצוין לנקוב במטרות ולהתחיל לעבוד לקראת ההשגה שלהם. זמן שאנחנו יכולים להרגיש מאוד עוצמתיים. כאילו דברים הולכים לנו טוב. הירח גם יעמוד במשולש לחירון, בצהריים. זמן מצוין מבחינת החולשות שלנו והכאבים שלנו. אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו עובדים איתם טוב. אז תראו מי התעוררה פה, אליה. אליה קמה משינה והיא מצטרפת אלינו רק לרגע עד שאני אוכל ככה לשים אותה בצד. נכון אליה? על מה אני מסתכלת? על ג'ורג'יה? שלום ג'ורג'יה. ג'ורג'יה. זה ג'ורג'יה, כן. וזה האנשים שמסתכלים עלייך עכשיו. טוב, אז היינו בעצם בזה שזה זמן מצוין בשבילנו, שבאים החולשות שלנו מרגישים הרבה יותר חזקים, אנחנו מרגישים הרבה יותר עוצמתיים. גם המקומות הכואבים שלנו יכולים לקבל חיזוק חיובי ביום שלישי הראשון לחודש. יום שני, הירח עדיין בקשת, הוא יעמוד במולות לוונוס, להיזהר, לא לרצות יותר מדי, לא לבקש יותר מדי סיפוק, לא לדרוש יותר מדי במערכות יחסים. ואנחנו כבר... את לא אוהבת שאבא מקשקש כל כך הרבה, נכון? בטח רוצה לעשות כל מיני דברים. יום חמישי, אין לי מה להגיד, יום רביעי, סליחה, יום שישי, הרביעי לחודש, הירח כבר בגדי השופט. כן, גדי השופט, במרובה לחירון, בוקר וצהריים מאוד מאוד רגישים, לשים לב לזה, יום שישי, הרביעי לחודש, הוא גם יעמוד בצמידות לשבתאי, השפיטה שלנו יכולה להיות מאוד גדולה בלילה, אנחנו יכולים להיות קצת פחות בטוחים בעצמנו, קצת קפוצי תחת, אז לשים לזה לב ביום שישי. והחמישי לחודש, יש לנו משולש בין הירח לשמש, יום מצוין, גם השמש, גם הירח לנפטון בבוקר. מבחינת תקשורת, התקשורת קצת מבולבלת, אבל חוץ מזה, יום שיכול להיות מצוין. הלילה צריך לשים לב לרגשות שלנו, הם יכולים להיות דרמטיים וקצת מחוץ לשליטה. ואז מתחיל לנו מטר מטאורים שימשיך כמה ימים מאזור הקונסטלציה של דלי. אפשר לצפות בערך ב-30 מטאורים בשעה. הירח קצת יפריע, אבל אחרי חצות זה יהיה יותר טוב. ואם אתם נמצאים באוסטרליה וניו זילנד, אתם יכולים לראות אפילו 60 מטאורים בשעה. אז זהו, זה מה שהיה לי להגיד. אני אשמח לתגובות, ואני אשמח לשיתופים שלכם ולייקים שלכם. גם אליה תשמח, ואני אשמח לדעת גם מה אתם חושבים על הווידאוים האלה ואיך אפשר לעשות אותם יותר טוב. כמובן, לשיעורים פרטיים, ייעוצים אישיים, ול...
הקורסים, אתם מוזמנים לפנות אליי, ואנחנו נלך להכין לנו משהו לאכול. כן, לאכול. להתראות לכם. ביי ביי.